טוב, אז לאחר שדיברנו על המבנה הסכמטי של התא ה-6T10, עכשיו ניכנס קצת יותר לעומק לאופן הפעולה שלו. אז ראינו את ה-6T10, זה הסרקט הזה, שיש לו 6 טרנזיסטורים, M1 עד M6, בדרך כלל אני אשתדל לשמור על המספורים האלה, ויש לו 2 ביטליינים, ביטליין וביטליין בר, ווורדליין אחד שהוא מחובר לשני אקסס טרנזיסטורס. אני גם אקרא בדרך כלל לנודים הפנימיים Q ו-Q בר. הסיבה שיש לנו בר זה בגלל שכמובן הם קומפלמנטרי אחד לשני. במצב של הולד אני שם פה 0 ואני מקבל פה 1 או הפוך, ושימו לב שהתא הזה הוא סימטרי לחלוטין, ולכן הרבה מהניתוח שלנו יסתכל עליו ויגיד, תשמעו, לא צריך להסתכל על הצד השני, הכל סימטרי, גם בסייזינג והכל, M1 ו-M4 יהיו אותו גודל, M2 ו-M5 יהיו אותו גודל, M3 ו-M6 יהיו אותו גודל, זה גם חשוב בשביל הלייאאוט שדיברנו עליו בעצם בשקפים הקודמים. אוקיי, מה שהרבה יותר מעניין זה פעולות הגישה לזיכרון. נתחיל עם ריד, אז מבחינת ריד יש לנו בעצם קיבול פרזיטי גם בביטליין וגם בביטליין בר, אוקיי? כאשר שני קבלים האלה הם בנויים מתוך נניח קבלי הדיפוזיה של האקסס טרנזיסטורס והקיבול הפרזיטי של ביטליין של הקווים האלה, אבל אנחנו טוענים אותם דבר ראשון במטען ל-VDD, קוראים לפעולת הטעינה הזאת pre-charge, כי לפני הפעולה אנחנו טוענים את זה, זה מאוד דומה או זהה למה שאנחנו עושים עם מעגלים דינמיים שדיברנו עליהם בקורס ספרתיים. אוקיי, סיימנו את זה, אז אנחנו באים ואנחנו פותחים את ה-word line-ים, ומה שקורה, בהנחה שנניח יש פה 0 ופה יש 1, אז יתחיל להיפרק פה מטען, בצד השני לעומת זאת לא יקרה כלום, ולא ישתנה כלום. אם יתחיל להיפרק פה מטען, אז כאן יהיה בסופו של דבר VDD מינוס דלטה V, ואם אני מכניס את השני ביטליינים האלה בסופו של דבר לאיזושהי יחידה שמשווה, שאנחנו נקרא לה בהמשך סנס אמפליפייר, אני יכול לזהות שזה ירד לעומת זה, ולכן זה 0 וזה 1. כשאנחנו באים לנתח דבר כזה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסתכל בעצם על המצב של הטרנזיסטורים, אוקיי? ולבנות סכמות תמורה שאנחנו רואים אותם עכשיו בדבר הזה. אז בואו נמחק רגע את מה שציירתי פה. אז בסכמות תמורה שהנחתי פה, הנחתי ש-Q דווקא שווה ל-1 ו-QB שווה ל-0, אז כאן יש VDD וכאן יש 0, וכמו שאמרתי לכם, הכל פה סימטרי לחלוטין, אז זה לא היה משנה אם לקחתי את זה ככה או הפוך, פשוט ככה סימנתי בציור פה. אוקיי, אז אם Q שווה ל-VDD, תזכרו ש-Q נכנס לתוך שני החבר'ה האלה ל-Gate. זה אומר שזה on וזה off, ו-QB שווה ל-0, זה on וזה off. אז אני יכול להעיף את M1 ו-M6 משתי הסכמות, ובואו נסתכל על הסכמה השמאלית, והסכמה הימנית בנפרד. אז הסכמה השמאלית היא הפשוטה יותר, יש לי את M3 ו-M2 כפי שאתם רואים פה, ואם אני מסתכל על M2 אז הגייט שלו מחובר ל-VDD ואני רואה את זה כאן, הדיפוזיה שלו אחת מחוברת לביטליין, ובגלל שעשינו pre-charge לביטליין נניח שהוא שווה ל-VDD, אנחנו רואים את זה כאן, ובצד השני יש לנו את Q כ-output שלו. אוקיי, M3, הגייט שלו מחובר ל-QB שהיה ב-0, אז אנחנו מקבלים פה 0, והצד השני שלו כאן מחובר ל-VDD, הסורס שלו מחובר ל-VDD, והדרין שלו מחובר ל-Q, אז אנחנו ממש מקבלים את סכמת התמורה הזאת. עכשיו נסתכל על מה זה הדבר הזה, אז אנחנו מקבלים פה NMOS שהוא פתוח, אבל הוא מנסה להעביר VDD לכיוון Q, PMOS שהוא פתוח והוא מנסה להעביר VDD לכיוון Q, ובסך הכל אנחנו מעבירים את VDD לכיוון Q, אז כאן אנחנו יכולים להגיד שיש לנו VDD כמו שצריך חזק. בעצם זה לא משנה שום דבר במעגל, וזה טוב כי אנחנו עושים read, אנחנו לא רוצים לשנות שום דבר במעגל, וזה גם אומר שהביטליין יישאר טעון ב-VDD. אוקיי, לעומת זאת הרבה יותר מעניין זה ההסתכלות בעצם על הצד השני כאן, ובצד השני מה אנחנו מקבלים. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים כאן, הוצאנו את M6 מתוך הדיאגרמה, יש לנו את M4 ואת M5, אז M5 כאן כמובן הגייט שלו מחובר
ל-WorldLine שחיברנו ל-VDD. אחד הצדדים שלו מחובר ל-BitLine Bar שגם כן טענו ל-VDD, והצד השני שלו מחובר ל-QB שזה ה-output שלנו שאנחנו מסתכל עליו. M4, הגייט שלו כאמור מחובר ל-Q ש-Q הוא ב-VDD, אוקיי? אחד הצדדים שלו, הסורס שלו מחובר ל-Ground כאן, והצד השני שלו מחובר ל-output שזה Delta V. מה אנחנו רואים? אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, זה בדיוק אינברטר מסוג NMOS שלמדנו עליו בספרתיים. יש פה NMOS בפול דאון, NMOS בפול אפ, ואם למדנו על דבר כזה, מה שראינו שיש לו אופיין שיותר דומה למשהו בסגנון הזה. יש פה את ה-V-IN שלו, או שנקרא לזה Q או V-IN, ויש לנו את ה-OUT שזה יכול להיות QB, משהו בסגנון, ומה שראינו שיש פה VOL מין, VOL MAX או מין שגדול מ-0. בסדר? זה אומר שזה אף פעם לא יגיע ל-0, זאת אומרת בסטדי סטייט כאן אנחנו מקבלים קפיצה לדלטה V. שימו לב, מה שציירנו פה זה ציור של סטדי סטייט, של סטטיק. ריד זה לא סטטיק, זה פעולה דינמית, אבל כדי להקל על עצמנו אנחנו מסתכלים, נניח שהיינו מכניסים את המעגל למצב של ריד ומחכים הרבה מאוד זמן. מה שאנחנו רואים פה, שבמצב הזה מה שקורה, אנחנו יודעים שזה קיבול פרזיטי, נכון? המטען פה ייפרק וזה ירד מ-VDD, אבל אנחנו מניחים שזה לא קורה, ומסתכלים מה היה קורה אם זה היה נשאר ככה, ואנחנו רואים שמטען נכנס לפה וגורם ל-QB לעלות. אוקיי, אז פה הסתכלות זהה למה שעשינו לפני כן, אנחנו עושים סכמת תמורה, ומה שמעניין אותנו בעצם זה מה שהיה שם בצד ימין, ואנחנו מקבלים את ה-NMOS inverter הזה, ש-QB עולה לדלטה V, ואנחנו יודעים לרשום בעצם את הנוסחאות של הדבר הזה, אז אנחנו יכולים לראות פה ש-M5 הוא ברוויית מהירות, ו-M4 אפשר להניח שהוא בלינארי, כי דלטה V זה מאוד קטן, ואם אנחנו באים ומוציאים את הדלטה V מחוץ לנוסחה, ואנחנו יכולים להביע אותו כאיזושהי פונקציה של מה שאנחנו קוראים לו cell ratio או CR, כשה-cell ratio הזה זה בעצם יחס הגדלים של M4 ל-M5. כאן זה אותו דבר עם M1 ו-M2 בצד השני. אוקיי? ה-cell ratio זה כמה הפול דאון יותר חזק מה-access transistor. ומה שמעניין, אם אני עושה פלוט ואני מדפיס את סל, את הדלטה V הזה כפונקציה של הסל ריישיו, מה שאני רואה שככל שסל ריישיו יותר גדול, כלומר ככל ש-M4 יותר גדול מ-M5, אנחנו מקבלים דלטה V שהולך ויורד, שזה מה שאנחנו רוצים. וזה גם מאוד הגיוני לנו, אוקיי? ככל שזה יותר חזק מזה, אז דלטה V נהיה יותר ויותר קטן. Okay, אז אנחנו רוצים שהפול דאון יהיה יותר חזק מהאקסס טרנזיסטור על מנת שדלטה V לא יהיה גבוה. המצב הכי בעייתי שלנו בעצם זה אם דלטה V עובר את ה-VM של ה-Cross-Coupled Inverters. תזכרו שאם משהו כזה קורה, אם דלטה V פה עולה מאוד מאוד גבוה, זה יגרום לזה בעצם להפוך להיות לרגע אחד לוגי, אז זה יהפוך מ-1 ירד ל-0 לוגי, וכתבנו בעצם, הפכנו את התא בשגיאה, וזה לא טוב. עכשיו נעבור למצב של רייט, אז זה אותו תא שלנו, ומה שאנחנו רוצים לעשות בעצם ברייט, זה שאנחנו לא יודעים אם יש פה 0 או 1 בתוך המעגל, ואנחנו רוצים לכתוב משהו לזה. אז בואו נניח נכתוב 1 לתא, אז נקשור את זה ל-VDD ונקשור את זה ל-Ground, אוקיי? ונניח שיש פה 0 ופה יש 1. לפני זה, כי אחרת זה לא מעניין. אוקיי, אם היה פה 0, אז מה קורה? זה on וזה off. אוקיי, היה פה 1, אז זה off וזה on. ואנחנו יכולים לעשות סכמת תמורה שרק כוללת M2, M1 ו-M6, M5. אוקיי, ואנחנו רואים את הסכמות האלה פה. שימו לב, הסכמה שקיבלנו פה בצד ימין, בצד שמאל כאן, זה בדיוק אותה סכמה שהייתה לנו לפני כן, של האינברטר NMOS, כש-Q עלה לדלטה V, אז את זה אנחנו מכירים, אנחנו גם יודעים איך נראה ה-VTC שלו, זה נראה משהו בסגנון הזה. אוקיי, בצד ימין כאן לעומת זאת,
מה אנחנו רואים? אנחנו רואים משהו אחר לחלוטין. אנחנו רואים פה PMOS שהוא מחובר ל-0, כי אמרנו שיש פה 0, אוקיי? שהוא מחובר ל-M6 ל-PMOS, אוקיי? מצד שני יש ל-PMOS את ה-VDD שלו, המוצא שלו ב-QB, ויש לנו את M5 שעכשיו יש לו בסורס שלו את ה-midline bar שמקוצר לאדמה, וב-world line יש לו את זה. מה קיבלנו? קיבלנו משהו מעניין, שזה פסודו NMOS inverter. פסודו NMOS גם כן, ראינו שיש לו VTC, שהוא נראה משהו כזה, כשיש פה איזשהו VOL min כאן למטה. אוקיי, אז אם מסתכלים עכשיו על הצד הזה של ה-VOL min, אנחנו יכולים לרשום שוב פעם את הנוסחאות של שני החבר'ה האלה, של M6 ו-M5, נשווה מיניהם ונקבל איזשהו פקטור נוסף שהוא נקרא PR או Pull Up Ratio, אוקיי? שהגדרנו אותו פה כ-M6, כמה M6 גדול מ-M5. אוקיי? ואם נסתכל כאן בגרף של Pull Up Ratio, מה שאנחנו רואים שככל ש-M6 בכיוון הזה, זה M6 גדול מ-M5, כן? ככל ש-M6, הפולאפ, הפימוס, יהיה יותר גדול ויותר גדול מ-M5, מה קורה? VOL מין הולך ועולה. אז מה שהיינו רוצים זה דווקא ש-M5 יהיה יותר גדול מ-M6, כדי שזה ירד. אז אנחנו רוצים שה-access טרנזיסטור יהיה יותר חזק מה-pull-up טרנזיסטור. מה שראינו עכשיו, לסיכומו של עניין, זה מה שנקרא ה-sizing constraints של SRAM. אוקיי, וזה מאוד חשוב. חילקנו את זה לשתי פעולות, לפעולת read ולפעולת write. בפעולת read, מה עשינו? הכנסנו את הזה שלנו למצב read, קבענו איזשהו פרמטר שנקרא cell ratio, ש-cell ratio היה כמה שה-pull down יותר חזק מה-access transistor. אוקיי? וראינו שבדבר הזה אנחנו רוצים שה-pull down יהיה הרבה יותר גדול מ-access transistor כדי ללכת ימינה פה בקו ולהגיע לדלטה V כמה שיותר נמוך. אוקיי? ב-right, הכנסנו את המצב שלנו ל-right והגדרנו איזשהו פרמטר שנקרא pull-up ratio, שזה היה כמה ה-pull-up הוא, מה ה-pull-up חלקי access, כמה pull-up חזק מה-access, וראינו שאנחנו רוצים שזה יהיה כמה שיותר קטן, אז אנחנו רוצים שה-access יהיה הרבה יותר גדול מה-pull-down. ומה שיפה פה, ששניהם, שה-K pull down הזה יושב באמצע, זאת אומרת אנחנו יכולים לסכם את שני הקונסטרינטים האלה ביחד ולהגיד שאנחנו רוצים שה-pull down, תיקון שזה, כמובן שה-access שלנו נמצא פה באמצע. אז לסיכום, אנחנו רוצים שה-pull down יהיה הכי גדול, ה-access יהיה באמצע וה-pull up יהיה הכי קטן. עכשיו, מה זה אומר? קונסטריינט הזה. אז בואו נזכר. הפול-אפ שלנו זה טרנזיסטור מסוג PMOS. אוקיי? אנחנו רוצים שהוא יהיה הכי חלש שיש, וסייז זה הדבר הכי חשוב לנו במעגל, ולכן מה נעשה אותו? נעשה אותו W מין חלקי L מין. ה-K-access זה הבחורצ'יק הזה, הוא NMOS. נכון? NMOS, אנחנו למדנו שלפחות בטכנולוגיות שאנחנו מתעסקים איתם, PMOSים יותר חזקים מ-NMOSים, ולכן כדי לשמור K-access גדול מ-pull-up, אנחנו יכולים לשמור על אותו גודל, W מין חלקי L מין, ואנחנו עדיין נהיה בסדר. אוקיי, מה נשאר לנו? נשאר לנו pull-down. שני אלה, זה גם כן NMOS, נכון? כדי לשמור שה-pull-down הזה יהיה יותר חזק מ-access, אנחנו צריכים שהוא יהיה קצת יותר גדול מהמינימום. אז 1.2 עד 1.5 W מין חלקי L מין אמור לשמור לנו על היחס הזה. SRAM כאמור זה בעצם המעגל הכי חשוב שיש לנו כנראה בכל הצ'יפ, כי ה-6T SRAM הזה מופיע מיליוני פעמים על צ'יפ שלנו, ואנחנו צריכים שיהיה כמה שיותר קטן וכמה שיותר מדויק וכו'. אז באמת בשביל זה כל פרוסס שיצאו עם השנים, דבר ראשון שהציגו זה היה תא 6T SRAM בפרוסס הזה והראו כמה שהוא טוב, ואתם יכולים לראות שלאורך השנים הצליחו לרדת בצורה אקספוננציאלית בגודל של התא SRAM הזה,
ואפשר לראות את זה גם בטונאוט, אז אתם רואים שב-130-90 ננומטר עוד השתמשו בתא שהיה עומד כזה, ואז עברו לתין סל ב-65 והמשיכו עם התין סל מאז, ואתם יכולים לראות שהסרמים האלה הם מאוד מאוד יפים ומסורטטים, וגם משהו מעניין שקרה, התחילו להוציא ביטסלים לדברים שונים, יש ביטסל ל-high density, יש ביטסל ל-low voltage, יש עוד כל מיני כאלה, יש פה איזשהו מדגים של צ'יפ של SRAM שלם שיצא.